טוב, קודם כל תודה רבה לידידי יאיר. באמת אני שמחתי לקבל את ההזמנה ותמיד שמח לבוא לישיבה לדבר על כל מה שתבקשו. שומעים אותי שם? בסדר? שם? כן? יופי, בסדר. אוקיי, אז היום אני רוצה להסביר עד כמה שאפשר את הסוגיה של כל קבוע כמחצה ומחצה דמי וכל דה פריש מרובה פריש. בעיקר אני רוצה להסביר את האיך, איך זה עובד, מה הכלל, אוקיי? כתוצאה מכך אולי אנחנו נבין גם את הרציונל, את ההיגיון מאחורי הכלל הזה, אבל אינני רוצה לטעון שזה לא היה יכול להיות אחרת. זאת אומרת, אני לא רוצה לטעון שלפי השכל הישר היינו חייבים להמציא את הכללים האלה, אבל אני רק רוצה להסביר איך זה עובד ושזה לא שרירותי לגמרי כפי שלפעמים אנשים חושבים. אוקיי, אז בואו נתחיל משתי הסוגיות, אולי מהכי בסיסיות. בתחום קודם כל את הסוגיה בפסחים שעכשיו לומדים בישיבה. תשע ציבורים של מצה, אחד של חמץ, אתה עכבר ושקל ולא ידין על אי מצה שקל, אי חמץ שקל. היינו תשע חנויות. אוקיי. עכשיו תשע חנויות זה הסוגיה הכי ידועה בתחום וזה מובא כאן גם בפסחים. אני אסביר את זה בעל פה. אם מישהו נכנס לחנות, נניח שיש לנו עיר, בעיר הזה יש תשע חנויות המוכרות בשר כשר ואחד שמוכר בשר לא כשר, מישהו נכנס לאחת מהחנויות וקנה בשר ואחר כך שכח איפה הוא קנה, אז אנחנו אומרים שזה מקרה של קבוע, כל קבוע כמחצה ומחצה דמי, מה פירוש הביטוי הזה נראה עוד מעט. אבל במקרה שהוא מצא את הבשר מושלח ברחוב, נניח שאנחנו יודעים שזה בא מאחד מהחנויות בעיר, אז לינן בת ערובה. אוקיי, אז אני רוצה להסביר ההבדל בין שני המקרים האלה, בין מה שמוגדר כקבוע לבין מה שמוגדר כפריש. מה הפירוש המילים קבוע ופריש, ומה הפירוש הביטוי כמחצה על מחצה דמי. עכשיו, לגבי קבוע ופריש, משום מה, יש סיבה, אנשים חושבים שזה איכשהו קשור לזה שהדברים זזים, לא זזים, יש כמה סוגיות בבבלי שהביטוי ניידי מופיע שם, כלומר מקרים של פריש הם מקרים שמשהו זז, לא ברור בדיוק מה צריך לזוז כדי שזה יהיה ניידי ולכן פריש. ולכן אנשים חושבים שהמילה קבוע זה איכשהו לא ניידי, משהו שלא זז. היה. אוקיי? אז זה טעות, אז צריכים קודם כל לשכוח את זה. אוקיי? אז אני חושב שכדי להבין את הסוגיה הזאת, הדבר הכי חשוב שצריך לעשות זה לשכוח דברים שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים. אז קודם כל זה לא קשור להאם דברים זזים או לא, זה עניין שולי כפי שנראה בהמשך. אוקיי, גם לגבי מה זה מחצה על מחצה, אנשים חושבים מחצה על מחצה, חצי חצי, זה נשמע כאילו זה קשור להסתברות של חצי חצי. כלומר, במקרה שיש תשע מתוך עשר, אז יש הסתברות של 90%, אבל במקרים אחרים, זה במקרים של קבוע, אנחנו מתייחסים לזה כאילו יש הסתברות של 50% וזה הביטוי כמחצה על מחצה. אוקיי? זה גם טעות, זה אפילו לא טעות חכמה במקרה הזה, מכיוון שכל הרעיון הזה שהסתברות רצה על רצף מ-0 ל-1 והסתברות של חצי זה באמצע, אוקיי? ספק השקול, זה משהו אנכרוניסטי לחלוטין ככל שזה קשור לחז"ל. עצם הרעיון הזה שהסתברות רצה על רצף מ-0 ל-1 זה משהו מהמאה ה-17 לכל המוקדם, אפילו יותר מאוחר מזה. אין סיבה בעולם לקשור בין הביטוי חצי לבין ספק השקול. היסטורית, פשוט אין שום קשר. אנחנו נראה שיש לזה הסבר אחר לחלוטין. אוקיי, אז אם אנחנו שכחנו את כל הדברים האלה, בואו נתחיל להבין מה כן הפשט. אוקיי, כדי להבין את זה אנחנו צריכים ללמוד את הסוגיה בכתובות,
המקור או מה שנחשב למקור של ההלכה הזאת. אמר רבי זירא, רק כל קבוע כמרצה מרצה דמי, בין לכולה בין לחומרה, מדורייתא מנהלן. אמר קרא, ברב לא וקמא לאו, עד שיתכוון לו, ורבנן אמרי דבר רבי ינאי, פרט לזורק אבן לגו. דיקא תשעה ישראלים, וכנני אחד ביניהם, דהבה לכנני קבוע, וכל קבוע כמרצה מרצה דמי. אוקיי, מה הסיפור כאן? מה הסיפור? הסיפור כזה, זה הסוגיה דנה במה נחשב לכוונה מספקת כדי לחייב מישהו ברצח של יהודי. אוקיי? עכשיו, מה הסיפור כאן? הוא זרק אבן לתוך קבוצה, הוא לא כיוון לבן אדם ספציפי, אוקיי? העובדות הידועות הן שיש 10 אנשים שם, 9 ישראלים וכנני אחד. עכשיו, הוא זרק אבן והתכוון שעל מי שזה ייפול, אותו אדם הוא מתכוון להרוג. כלומר, לא אכפת לו מי. מבחינתו, זה פשוט בן אדם רנדומי שנמצא שם בתוך הקבוצה. טוב, עכשיו, השאלה היא, האם כוונה כזאת, כאשר יש כנני בתוך הישראלים שם, האם כוונה כזאת נחשבת ככוונה מספקת? אוקיי? עכשיו, קריטי, כדי להבין את הסוגיה הזאת, קריטי להבין דבר אחד. אין כאן שום עניין של ספק. בכל הסיפור שעכשיו אני סיפרתי, אין שום אלמנט של ספק. אוקיי? כל העובדות ידועות בדיוק. הוא התכוון להרוג כל מי שעליו ייפול האבן, והוא לא התכוון למישהו ספציפי, אלא מישהו רנדומי. זה ידוע, אוקיי? עכשיו, זה נפל, בדיעבד מתברר שזה נפל על יהודי. גם זה ידוע, אין ספק לגבי זהות הקורבן פה, בסדר? אז אם כן, המקרה שנחשב כמקור לכל הדין, הוא מקרה של כל קבוע, הוא לא קשור בכלל לספקות. אז אנחנו צריכים ללמוד כאן דבר אחד. כל הדין של קבוע אינו דין בספקות. זה דין בקבוצות. זה קשור לקבוצות ולא לספקות. כי אין שום דבר במקרה הזה שאינו ידוע. אני רוצה לציין שגם המקרה של פריש יש לנו הקבלה כזאת. שימו לב למשל, אני מביא את הגמרא בחולין כאן, מנה המלדם רבנן זיל בת ערובה, מנה לה נכתיב אחרי רבים להטות. אז יהיה, המקור ידוע, מה השאלה בכלל? רובה דעית כמן כגון 9 חנויות בסנהדרין לא קמי ביי. אז אומרים, לא בסדר, אני מחפש מקור לרובה דעית כמן, הפסוק הזה שייך לרובה דעית כמן, אוקיי, לא ניכנס עכשיו להבדל בין רובה דעית כמן ללית כמן, גם סוגיה מעניינת, תגיעו, תזמינו אותי שוב, אני אגיע. אבל מה שכן מעניין פה זה ששמים כאילו בחד המחתא שתי סוגיות שונות, כאילו דוגמאות של רובה דעית כמן. דהיינו, אחד מהם זה סנהדרין. מה זה סנהדרין? שמצביעים בסנהדרין והולכים לפי רוב קולות בסנהדרין, אוקיי? מצד שני, מה המקרה השני? זה המקרה שלנו, נכון? 9 חנויות. מה הוא מתכוון רובה ב9 חנויות? כשאני מצאתי בשר מושלח ברחוב, אז אני הולך לפי רוב. זו דוגמה של רובה דעית כמן. שימו לב שגם שם משווים מקרה של 9 חנויות, אבל המקרה של פריש. כאן אנחנו השווינו את המקרה של קבוע, נכון? 9 חנויות למקרה פרוצדורלי, דהיינו בעיה הלכתית ולא ספק במציאות של זורק אבן לגו. כנ"ל בדיוק אותו דבר בסוגיה בחולין. משווים שני מקרים. מקרה אחד זה 9 חנויות פריש, אוקיי? שזה קלאסי של רוב, זה ספק במציאות. אני לא יודע אם הבשר הזה שמושלח ברחוב כשר או לא כשר. ומשווים את זה למה? להצבעה בסנהדרין. אבל הצבעה בסנהדרין זה גם לא ספק במציאות. ספק בסנהדרין זה עניין של פרוצדורה, נכון? בסדר, הגיעה איזו שאלה לסנהדרין והם מצביעים. והשאלה היא מה הפרוצדורה? בסדר, הצביעו 40 נגד 31, אז מה אנחנו עושים? אנחנו הולכים לפי 40. עניין פרוצדורלי לחלוטין, או כפי שרב אלחנן וסרמן אומר בקונטרס דברי סופרים, הוא מביא את זה, הוא אומר מה בכלל הקשר? נניח, כדי
נבין את עומק ההבדל בין שני המקרים, הוא אומר, נניח במקרה של הבשר שיבוא אליהו הנביא ויגיד לנו, בסדר, הבשר הזה שמצאת ברחוב, כשר. בסדר, אנחנו יכולים להאמין לו? למה לא? בסדר, זה ספק במציאות, בא אליהו הנביא, הוא יודע את המציאות, הוא יגיד לנו, זה כשר, אפשר להאמין לו. נניח שהייתה הצבעה בסנהדרין, אוקיי, והצביעו 40-31, ואיזה מקרה לא כשר, אוקיי? עכשיו, יבוא אליהו הנביא ויגיד לנו, סליחה, כשר. האם אנחנו נקשיב לו? ודאי שלא, לא בשמיים היא, אני לא צריך נביא שיבוא ויפסוק הלכות, אני לא מקשיב לנביא שבא ופוסק הלכות, פוסק הלכות. אוקיי, אז אם כן, אין שום קשר בין הדברים. אלא מה, אנחנו צריכים להבין מכאן, שהכללים האלה, גם כל קבוע כמחצה ומחצה דמי, וגם כל הפרש מרובה פרש, שניהם לא קשורים לספקות, הם קשורים למשהו הרבה יותר כללי מספקות. אני אגדיר את הדבר הכללי הזה, הזה כקבוצות. איך אנחנו אמורים לטפל בקבוצה מעורבת, קבוצה שיש בו איברים שחלק מהם יש להם סטטוס אחד, למשל כשר, וחלק מהם יש להם סטטוס אחר, למשל לא כשר. אוקיי? אז אם כן, זה המסגור הנכון של העניין. עכשיו השאלה היא, אוקיי, בסדר, איך זה עובד? מה זה כל קבוע כמרצה אומרת אדם? בסדר? אז בוא נחשוב שוב על המקרה של זורק אבן לגוב. מה הסיפור? מישהו זרק אבן לתוך הזה, אוקיי? וכפי שאנחנו כבר אמרנו כמה פעמים, השאלה היא מה ההגדרה של כוונה, כאשר הכוונה היא למישהו רנדומי מתוך הקבוצה הזאת. התשובה היא שזה לא כוונה מספקת, כי כל עוד הקבוצה הזאת היא קבוצה מעורבת, אז איבר רנדומי בתוך קבוצה מעורבת, כאשר אנחנו לא בחרנו, לא בודדנו איזה איבר מסוים, אלא אנחנו שואלים באופן כללי, איבר רנדומי בתוך קבוצה מעורבת, מה דינה? והתשובה היא, הקבוצה הזאת היא קבוצה מעורבת, ולכן אנחנו מתייחסים לאיבר רנדומי שלא בודדנו, בסדר? איבר לא ספציפי בתוך הקבוצה הזאת, אנחנו מתייחסים גם לאיבר הזה כמעורב, בדיוק כמו הקבוצה שהוא שייך אליה. אוקיי? עכשיו, כדי לסבר את האוזן, כדי שהנקודה הזאת תהיה ברורה לחלוטין, בואו נדמיין לעצמנו שני תרחישים, בסדר? יש לי כאן סל, בתוך הסל הזה יש לי 10 כדורים, בסדר? 9 כדורים לבנים וכדור אחד שחור, בסדר? עכשיו, תרחיש ראשון, אני מוציא כדור מהסל, מחזיק את זה ביד ולא מראה לכם, אתם לא רואים את הצבע, אוקיי? עכשיו אני שואל אתכם, מה הצבע של הכדור הזה? אתם צריכים פשוט לומר לי, מה הצבע? אוקיי? אז מה תגידו? אוקיי, אז מן הסתם, אתם לא באמת יודעים, אבל מן הסתם לבן, מכיוון שההסתברות של לבן 90%, נכון? בכל אופן, מה שברור, שמכיוון שאני בחרתי כדור, לכדור הזה יש צבע מסוים, הוא או לבן או שחור. יותר מסתבר לבן, אבל אפשר לתת תשובה לשאלה, או לבן או שחור. זה הגיוני, בסדר? עכשיו, תרחיש שני. יש לי את הסל הזה, אני לא מוציא שום כדור מהסל. אני שואל אתכם, מה הצבע של סתם כדור בסל הזה? אני לא מדבר על כדור מסוים, לא בחרתי, אוקיי? מה הצבע של סתם כדור בסל הזה? מה התשובה? עכשיו, אתם לא יכולים לתת תשובה לשאלה הזאת. אם אתם תגידו לבן, זה פשוט לא קוהרנטי, כי אני לא הצבעתי על כדור מסוים. המקסימום שאתם יכולים לומר לי במקרה הזה, שאני לא מדבר על כדור ספציפי, לא ייחדתי כדור. אז מה אתם יכולים לומר לי? אתם יכולים לומר לי, תראה, בסל הזה יש כדורים לבנים ויש גם כדור שחור. זה כל מה שאנחנו יכולים להגיד לך. אי אפשר לומר משהו על כדור לא ספציפי בסל הזה, מעבר למה שאנחנו יודעים על הקבוצה כקבוצה. אוקיי? הבנו את ההבדל בין שני התרחישים האלה? עכשיו ההבדל הזה הוא בדיוק ההבדל בין קבוע לפרש. המקרה של קבוע, המקרה הסטנדרטי של קבוע, הקלאסי, אוקיי? כל שאר המקרים, יש להם איזה משהו ספציפי שמקשה על ההבנה, אבל
אבל בואו נתחיל מהסיפור של זורק אבן לגו. זורק אבן לגו זה בדיוק שאני לא הצבעתי על בן אדם ספציפי. אני זורק את האבן כאשר הכוונה שלי היא לסתם איבר רנדומי בתוך קבוצה. זה בדיוק כמו לא לבחור כדור מהסל. אז אם כן, במקרה הזה, מכיוון שאני מדבר רק על הקבוצה ולא על איבר ספציפי בתוך הקבוצה, מה אני יכול לומר במקרה הזה? המקסימום שאפשר לומר זה הקבוצה היא מעורבת. אוקיי? הקבוצה היא מעורבת. אז אם אתה מתכוון לאיבר רנדומי בתוך הקבוצה, אז היא איבר רנדומי מתוך קבוצה מעורבת. זה כל מה שאפשר לומר. וזה בדיוק מה שאנחנו רואים. כל קבוע, כאשר ההגדרה של קבוע זה שייך לקבוצה, כל קבוע כשאני צריך לקבוע מה המצב או הממד, הסטטוס של איבר רנדומי ששייך לקבוצה, כל קבוע, אוקיי? כמחצה מחצה דמי הוא מעורב. מחצה מחצה דמי פירושו, אני אסביר מאיפה זה בא אחר כך, מחצה מחצה דמי הפירוש הוא שיש לו מעמד מעורב בדיוק כמו הקבוצה ממנה הוא בא. אוקיי? עכשיו בואו נעבור למקרה של הבשר למשל, אותו דבר לגבי החמץ והמצה, בדיוק אותו דבר, אוקיי? כאשר בן אדם נכנס, אוקיי, קודם כל בואו נתחיל מהמקרה הקל יותר. כאשר מישהו מצא בשר מושלח ברחוב, האם החתיכה הזאת שייכת לקבוצה או שהיא מבודדת? התשובה היא מבודדת, אני מצאתי את זה ברחוב, אני יודע מה המקור, המקור הוא מהקבוצה הזאת, אבל כרגע כאשר אני נתקלתי בבשר הזה הוא כבר היה איבר בודד. ברגע שיש לי איבר בודד, בניגוד למה זה איבר לא ספציפי בתוך קבוצה, ברגע שיש לי איבר בודד, מה אפשר לומר עליו? זה בדיוק כמו המקרה שאני בחרתי כדור מתוך הסל, יש לו סטטוס מסוים, האיבר הזה הוא איבר בודד ולכן או שהוא כשר או שהוא לא כשר ואני צריך להכריע. מכיוון שאני צריך להכריע כי הוא לא שייך לקבוצה, אז אני מכריע לטובת האפשרות היותר מסתברת שבמקרה הזה הוא כשר. עכשיו בוא ניקח את המקרה השני, המקרה של קבוע, במקרה של 9 חנויות יש כאן איזה קושי נקודתי, נפתור אותו. כאשר אני נכנסתי לחנות ואני קניתי את הבשר הזה, אוקיי? ברגע שלפני שקניתי, בסדר? בוא נאמר שברגע שאני הצבעתי על הדבר, בוא נקרא לזה לידת הספק, אוקיי? אז לידת הספק במקרה של בשר מושלח זה כשמצאתי את הבשר ברחוב. לידת הספק במקרה שאני נכנסתי לחנות, מהו רגע לידת הספק? שנכנסתי לחנות, אוקיי? זה רגע לידת הספק. עכשיו, זה נכון שברגע שקניתי את הבשר הזה, אז אני איכשהו הצבעתי על החתיכה הספציפית הזאת. אבל בואו נסתכל על השנייה שלפני לידת הספק. מדוע השנייה לפני? אפשר להתווכח על זה, אבל, אוקיי, אבל זה אקסיומה כאן. שנייה לפני לידת הספק, האם הבשר היה בשר בודד או חלק מקבוצה? התשובה היא שהבשר שנייה לפני לידת הספק הוא שייך לקבוצה. הקבוצה היא כל 10 החנויות בעיר. אוקיי? זה שאני לא קניתי את כל החנות, אוקיי? זה נקודה צדדית לא רלוונטית. אני קניתי אמנם חתיכה אחת מתוך כל זה, אבל בואו נתייחס לכל החנות כיחידה אחת לצורך העניין. והקבוצה הרלוונטית זה כל החנויות ביחד. מה אפשר לומר על הקבוצה הזאת, על קבוצת החנויות? קבוצת החנויות היא קבוצה מעורבת, ומכיוון שאני מדבר על בשר שאינו מבודד שנייה לפני לידת הספק, אז אני אומר, אני צריך לדון בכל המקרה הזה כאילו יש לי איבר רנדומי בתוך קבוצה לא ספציפית, ולכן חל עליו דין קבוע. ודינו מעורב. למה הקבוצה שלך זה הבשר ולא החנויות? מה? למה הקבוצה זה הבשר ולא החנויות? תספק איזה חנות נכנסתי. החנות נשאר ולא קבוע. בסדר, זה נכון, אבל אז אתה לא צריך לעשות...
לא, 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 אני כן צריך לעשות את זה, כי נניח שזה החנות, בסדר? שוב פעם. אז הטייק הוא החנות, החנות ישר פה. כן, אבל אני, השאלה היא, ברגע שאני מבודד את החנות, הרי אני נכנסתי לחנות, נכון? ואני מבודד אותו. שוב פעם, קבוע זה לא קשור לזז או לא זז, אמנם זה... השאלה היא אם שייך לקבוצה או לא שייך לקבוצה, או... לחנות. לא, אבל מה זה פרש? מה זה פרש? פריש זה שאני הצבעתי על איבר מסוים, כך שאני לא צריך להתייחס לכל הקבוצה, אני יכול להתייחס לאיבר הזה בנפרד מכל הקבוצה, אוקיי? אז היה אפשר לומר, אוקיי, אני נכנסתי לחנות מסוימת, נכון? ברגע שאני נכנסתי לחנות מסוימת, אז זה לא כאילו, זה לא דומה לזורק אבן לגור, שאני אמרתי, זה ייפול על מי שיפול. ברגע שנכנסתי לחנות, היה אפשר לומר, אוקיי, עכשיו אתה מדבר על חנות ספציפית, לא סתם חנות, נכון? אז לכן אני עובד קשה. זה נכון שאולי יותר קל להתייחס לחנות ולא לחתיכת הבשר, אבל זה לא משנה את הנקודה העקרונית כאן, אוקיי? אני כן מבודד. אבל השאלה היא, רגע לפני שאני מבודד, האם הוא כבר היה מבודד בפני עצמו, וזה נכון לגבי הבשר המושלח, ולא נכון לגבי החנות. האם אנחנו מניחים שהבשר בכביש הוא בטוח ש... מאחד מאלה, כן. כן, כן. אז מישהו קנה בשר, מישהו אחר קנה בשר מאחד מהחנויות? לא, לא, אני... לא, לא, אבל מניחים שזה מאחד מהחנויות. כן. והוא שם את זה בכביש. אז ברגע שהוא שם את זה בכביש, יש דין אחד. וכשאני בא מאיזשהו מקום אחר ומצאתי את זה ואני בטוח שכל הסיפור הזה קרה, נכון, אז אתה מעלה את הנקודה הכי רגישה בכל הסיפור הזה, דהיינו מתי לידת הספק, אוקיי? ואנחנו נניח כאן לצורך העניין שלידת הספק זה ברגע שאני שבא ומצא את הבשר נכנס לסיפור ומצא את הבשר. זה נכון שאתה יכול לספר כאן איזה נרטיב שלם על מה קרה לפני זה ולנסות להחזיר אחורה את רגע לידת הספק לרגע שמישהו אחר הוציא את זה מהחנות, אבל קח את זה כנתון שמבחינתנו הרגע הרלוונטי זה הרגע שאני מצאתי את הבשר ברחוב. זה תחילת הסיפור, אוקיי? אבל זה לא משנה ש... אבל אני בטוח שזה מאחד מהחנויות. אז מה? אז מה? אז אני בטוח... רגע, לידת הספק לא נקבע על בסיס... העובדות הן אותו דבר. מה ההבדל בין העובדות? אוקיי. הרלוונטיות במקרים. אוקיי. אז... אוקיי, כי אתה מנסה... להבין את כל העובדות הרלוונטיות ולכן להבין לפי זה מה יותר מסתבר ולא מסתבר, אוקיי? ואני אומר, העובדות האלה אינן רלוונטיות לסיפור, אוקיי? כל ההיסטוריה לפני הרגע שאני מצאתי את זה אינן רלוונטיות לסיפור. ואגב, זה לא איזה משהו שמיוחד לחז"ל, זה גם בהסתברות זה אותו דבר, אוקיי? הסתברות תמיד קשורה העמדה של המסתכל. נניח שאני מטיל מטבע, בסדר? ואני רואה האם זה עץ או פלי, אוקיי? עכשיו, אתה לא רואה, אבל אני כן רואה. עכשיו, בשבילי, מה ההסתברות שזה עץ? נניח שאני יודע שזה עץ, מה ההסתברות? 100%. בשבילך, מה ההסתברות? את זה לא. לא, לא, אני מסכים איתך, במקרים שלנו, אז קח את זה כנתון, בסדר, קח את זה כנתון שלידת הספק לצורך העניין, לצורך קביעה האם זה פריש או קבוע, זה הרגע הזה שאני מצאתי את הבשר ברחוב. כל ה-backstory לא מעניין אותי, אוקיי? טוב, עכשיו אנחנו מבינים פחות או יותר את הכלל. עכשיו אני רוצה לציין כמה דברים. קודם כל, כפי שאמרתי, זה שאני אומר שלקבוצה יש מעמד מעורב, ולכן האיבר הספציפי שמעניין אותי כרגע, אם זה היה מקרה של קבוע, יורש את המעמד הזה, אוקיי, אומר שאינני מתייחס לאיבר הזה במקרה של קבוע כספק השקוב. אני אוכיח את זה עוד מעט.
אבל בינתיים, לפי הסברה שלי, אני לא אמור להתייחס לזה כספק השקול. אני אמור להתייחס לזה כמצב ודאי מעורב. בסדר? זה הדבר הראשון. עכשיו, אוקיי, בסדר, בואו, אתה יודע, אני אוכיח לכם את זה. אני רוצה עכשיו להוכיח לכם שאני לא מתייחס לזה כספק השקול. בואו נסתכל בסוגיה שלנו, אוקיי? אז קודם כל, תשע ציבורין, אנחנו אמרנו, אוקיי, ואם זה מקרה של קבוע, אז אנחנו אמרנו, הוא הכניס את זה לבית בחזקת בדוק. מה ההלכה? בסדר? מה ההלכה? בסדר? מקרה של קבוע. יש לי בית בדוק. יש לי עכשיו מקרה של קבוע, העכבר הכניס את הפיסה הזאת שיהיו חמץ או מצה, קבוע, כמחצה למחצה, הכניס את זה לבית בדוק. האם אני צריך לבדוק את הבית הזה שוב? כן, אני חייב לבדוק את הבית הזה שוב. עכשיו, אם אתם רוצים לטעון, תמיד יש מישהו שרוצה לטעון, שלא, זה ספק השקול, מחצה למחצה זה ספק השקול, אז מה צריך להיות הדין במקרה של ספק השקול שעכבר הביא? בספק השקול, או שהכניס חמץ או הכניס מצה לתוך הבית. בסדר? יש רק שתי חתיכות, חמץ ומצה. או שיש רק אחד, ואני בספק האם זה חמץ או מצה, הוא הכניס את זה לבית. האם אני צריך לבדוק את הבית שוב? אוקיי, אז התשובה בגמרא שלנו זה קצת בתוך השקלא וטריא, אני הבאתי את זה, ציבור אחד של חמץ, ולפניו שני בתים בדוקין, ואתה עכבר ושקל, ולא ידינן אילהי על, אילהי על. בסדר, יש לי ספק חמץ מצה, והוא הביא את זה לאחד מהבתים, או הבית שלי, או בית אחר של גוי שלא מעניין אותי. אוקיי, היינו שני שבילין, ומה הדין בשני שבילין? אם נשאלו בזה אחר זה, שזה המקרה הרלוונטי בשבילנו, דברי הכל טהורין, ותסתכלו למטה, אני מביא את הרמב״ם, הרמב״ם בהלכות חמץ ומצה, מביא בדיוק את שני המקרים האלה, תשעה ציבורים, נטל, לא ידענו, נכנס לבית בדוק, צריך לבדוק שכל הקבוע כמחצה, המחצה דמי, בסדר? זה הלכה ראשונה, חייבים לבדוק את הבית, הרמב״ם אומר את זה במפורש. הלכה י' א', מבוסס בדיוק על הסוגיה שאני עכשיו קראתי, שני בתים בדוקים, בציבור אחד של חמץ, בעכבר ונטל, ואין ידוע לאיזה בית נכנס, או וכן הלאה, כל שאר הדברים, בכל אלו, אינו צריך לבדוק פעם שנייה, שאין כאן קבוע. אוקיי, אז רק שנייה. הרמב״ם אומר לנו במפורש, מה שמילא כבר נמצא אצלנו בגמרא, דהיינו, שבמקרה של קבוע, חייבים לבדוק שוב. במקרה של ספק השקול, או שהחמץ נכנס לבית שלי, או לבית אחר שלא רלוונטי, אז אני, במקרה הזה, לא צריך לבדוק, מכיוון שאני מעמיד את הבית על חזקתו. אוקיי, אז מה אנחנו לומדים מזה? שספק השקול זה לא כמחצה על מחצה. מחצה על מחצה אני כן חייב לבדוק, ספק השקול אני לא חייב לבדוק. לפי איך שאני פירשתי את העניין, הכל ברור לחלוטין. דהיינו, שמכיוון שבקבוע מחצה על מחצה זה לא מעמד של ספק השקול, זה מעמד ודאי של משהו באמצע, מעמד ודאי של מעורב. אז ברגע שאני הכנסתי, או העכבר הכניס את זה לבית שלי, אז כבר אין לי חזקת בדוק על הבית, כי משהו בסטטוס ודאי שאינו לא חמץ ואינו לא מצא, אבל יש לו סטטוס ודאי, זה מספיק כדי להפר או לפגום בחזקת בדוק. אבל בספק השקול אני יכול ללכת לכולה להעמיד את הבית על חזקתה. אוקיי? אז עכשיו אנחנו הבנו, בואו אני אסכם, אם כן עד כאן, יש עוד כמה עניינים צדדיים שאנחנו צריכים לפתור, אבל בגדול אני אסביר את הסוגיה. כל קבוע, כל פעם שיש לי איבר בתוך קבוצה, והיא קבוצה מעורבת, הדין הוא כמחצה למחצה דמי, יש לאיבר הזה בדיוק אותו מעמד מעורב שיש לקבוצה עצמה. כל דפריש, אבל כל איבר שמקורו, בהיסטוריה שלו, בקבוצה כלשהי, שיש פרופורציות כך או אחר, עכשיו אני מצאתי את האיבר הזה פריש, דהיינו, פירוש המילה פריש, לא שייך לקבוצה, הוא מבודד, ולכן אני יכול לתת לו מעמד בפני עצמו, אז אם כן, אותו מעמד שאני נותן לו, כשר או לא כשר, או מה שרלוונטי, לפי הרוב,
אני הולך לפי הרוב, בסדר? שבקבוצה שממנו הוא בא, אוקיי? זה כל הסיפור כולו. אבל אני עוד חייב לכם הסבר מאיפה בא המחצה על מחצה. אני אמרתי מאיפה זה לא בא. זה לא בא מהסתברות של חצי. אבל מאיפה הוא כן בא? מאיפה הביטוי הזה מחצה על מחצה? אוקיי? כדי להבין את זה, אנחנו צריכים קודם כל לשאול שאלה שהייתם צריכים לזעוק מלכתחילה. אני אמרתי שכשיש לנו קבוצה מעורבת, אז איבר לא ספציפי בתוך הקבוצה יורש את הממד המעורב של כל הקבוצה. אבל רק שנייה, מה עם דין ביטול? הרי יש לנו בכל השס דין ביטול, נכון? אחד ביטרי בטל. אני הבאתי את הגמרא מגיטין, מדוראית אחד ביטרי בטל, ורש"י על אתר אומר, דכתיב אחרי רבים להטות, זה בא מאותו מקור כמו סנהדרין, וכמו רובא דאיתא קמן, במקרה של תשע חנויות שמצאתי מושלך, יש עוד דין יבש ביבש, תרובת. תרובת יבש ביבש, אוקיי? עכשיו, אם כן, יש לנו דין ביטול, אז איך יכול להיות שיש לנו דין קבוע אם יש לנו דין ביטול? ברגע שיש ביטול, אז איפה יש לי את הקבוע, אוקיי? אז יש תשובה לשאלה הזאת. התשובה היא שתמיד דין ביטול קודם לדין קבוע. דין קבוע יכול לחול אך ורק במקרה שאין ביטול. עכשיו, מדוע אין ביטול? יש הרבה מקרים שאין ביטול. המקרה הראשון שאין ביטול, זה הסוגיה של תשע חנויות או תשע ציבורים. דהיינו שהדבר ניכר במקומו, נכון? אין כאן דין ביטול בחנויות האלה, אני לא יכול לומר, אוקיי, בעיר הזאת יש 10 חנויות, אוקיי? 9 כשרות ואחת לא כשרה, אז לכן מדין ביטול, אז בסדר, אז כל החנויות כשרות, אני יכול לקנות מאיפה שאני רוצה, נכון? זה אידיוטי, נכון? מדוע? מכיוון שאני מכיר, אני יודע שהחנות הזאת היא לא כשרה, כל הדין ביטול זה כאשר אינני יודע להבחין בין אחד לשני, אז יש דין ביטול. אוקיי, זה לא תרובת, בקיצור זה לא תרובת. טוב, אז זה מקרה אחד, אבל יש מקרים נוספים. למשל, בסוגיה בזבחים, אני הבאתי כאן את הסוגיה בזבחים, מה הסיפור? יש שור הנשכל שנתערב בעדר של שברים כשרים לחלוטין, אוקיי? עכשיו השאלה היא, האם אני יכול להביא קורבן או להנות מהעדר הזה כאשר יש בו שור הנשכל? ההנחה היא שהשור הנשכל הזה אינו, אני לא מזהה אותו, נכון? אחרת הייתי פשוט מוציא את השור הנשכל. אני לא מזהה אותו, כל השברים נראים לי אותו דבר בדיוק, אוקיי? עכשיו, במקרה הזה, דין קבוע חל בנסיבות המתאימות. עכשיו השאלה היא, רק שנייה, מדוע אין כאן דין ביטול עוד לפני שחל דין קבוע? מדוע אין לי דין ביטול? התשובה היא, כתוב שם בגמרא, מכיוון שבעלי חיים חשיבי ולא בטלי. אין דין ביטול בבעלי חיים, יש מקרים שונים שאין ביטול מסיבות שונות, כל כפי שתוספות מביא שם על אתר, זה מכיוון שכל אלה הם מדרבנן, מדורייתא, בעצם תמיד ביטול חל, פרט למקרה שאין תרובת באמת, שהדברים ניכרים במקומם, כפי שאנחנו ראינו בסוגיות שלנו. אבל בגדול, אין ביטול. אבל מדרבנן, אין ביטול במקרים של בעלי חיים ועוד מקרים דומים. בסדר? אז אם כן, אנחנו יודעים שאפשר קבוע, אוקיי, כאשר הדברים ניכרים במקומם, או שאין ביטול מסיבה אחרת כגון בעלי חיים חשיבי ולא בטלי, בסדר? ויש מקרה שלישי שאין ביטול. מישהו יכול לחשוב על מקרה שלישי שאין ביטול? לא, בסדר, על מקרים שאין ביטול בגלל חומרות, זה, כל זה בקטגוריה השנייה, זה כבר מכוסה. לא, אין ביטול בתרובת כאשר למשל מספר הכשרים ומספר הלא כשרים שווה. אחד בחד. נניח שיש לי אחד כשר ואחד לא כשר ונתערבו ביחד. כלומר, תרובת של אחד בחד, אוקיי? אז מה הדין בתרובת של אחד בחד? אז אין ביטול ברוב, נכון? אז ברגע אין ביטול ברוב מכיוון שאין כאן רוב. אז אם כן, אנחנו נופלים לתוך קבוע עם קבוע רלוונטי וכן הלאה. בכל מקרה, אני לא יכול להכריע במקרה כזה, נכון? עכשיו, אוקיי, אז מה הדין כאן?
מה הדין? אוקיי, זה מורה, זה מורה, אוקיי? אז עכשיו אנחנו מבינים מה זה כל קבוע כמחצה ומחצה דמי. כשיש לך קבוצה, אוקיי? יש קבוצה, והיא קבוצה מעורבת, אז אני אומר, הפרופורציות לא רלוונטיות, האיבר שלך שייך לקבוצה, הקבוצה היא מעורבת, הפרופורציות לא מעניינות אותי, ולכן כל מקרה של איבר ששייך לקבוצה, דהיינו כל קבוע, כמחצה על מחצה דמי זה בדיוק כמו תרובת של חד בחד. כמחצה על מחצה דמי זה לא הסתברות של חצי, זה תרובת שהוא חד בחד, שהוא חצי חצי, אוקיי? ולכן, בדיוק כמו שבאותו מקרה, אני אומר קבוע מכיוון שאין ביטול, כך גם במקרים שהתרובת אינו חד בחד, אלא 9 ו-1, כל עוד אני לא מבודד, ביטול לא שייך, ואני לא בודדתי את האיבר לפני לידת הספק, אז אני אומר בסדר דינו כמחצה על מחצה, כאילו תרובת של חד בחד. כן. זה כל האנשים בעולם, זה הקבוצה, כל האנשים בעולם. הקביעות זה קבוצה, אמרתי, קבוע זה שייך לקבוצה, אני לא בודדתי איבר מתוך קבוצה רלוונטית. אז אם אני שלחתי אותו ליפן כדי לקדש לאישה, והוא קידש אישה רנדומית ביפן, אז הקבוצה הרלוונטית זה כל האנשים ביפן. זה הקבוצה, זה לא... עכשיו, יש כל מיני סוגיות שהכניסו את העניין של ניידי, כפי שאני הזכרתי בהתחלה, תלוי אם השיירה עוברת ותלוי אם אי הוא אז לא לגבי או אי אז לא לגבה וכל הסיפורים האלה. אז מכיוון שהזכרנו את זה, אז אני אומר, מה שקורה שם זה כדי לומר קבוע, יש לנו תנאים. אני צריך קבוצה, אני צריך שהקבוצה תהיה מעורבת, אני צריך שהאיבר הזה לא מבודד מהקבוצה, אוקיי? Okay? עכשיו, השאלה היא, אוקיי, okay, אז איך יכול להיות שאין לי מצב כזה? התשובה היא שכל אחד מהתנאים האלה יכול ליפול, אוקיי? Okay? למשל, אין לי קבוצה. כשיש לי, למשל, אנשים שהולכים, משום מה, אלה סוגיות מאוחרות בבבלי, זה באמת, לא תמצאו את זה בתנאים ולא בירושלמי, זה, אז אמרו בסדר, זה לא קבוצה קוהרנטית, אוקיי? אם יש אנשים ואף אחד לא נמצא במקום מסוים, אז זה בכלל לא קבוצה, זה לא מספיק קוהרנטי להיות קבוצה, אבל זה שהם זזים, זה לא הנקודה עצמה, זה פשוט איזה תנאי להיות, שהקבוצה תהיה נחשבת לקבוצה, זה הכל. אז לכן לא כדאי לשים את הדגש יותר מדי על העניין הזה של זז, לא זז, זה פשוט אחד מהתנאים לקבוצה הקוהרנטית שהם נמצאים במקום מסוים. אוקיי, ואני רק אוסיף מכיוון שזה מעניין אותי, הסיפור הזה של מדוע כשיש ביטול אין קבוע. אוקיי? בסדר, מדוע למשל יש לי אחד בקרי בטל, אז למה שאני לא אומר בסדר, אבל עדיין יש לי את האחד כאן לא כשר, ויש לי את השניים כשרים. מדוע שאנחנו לא נאמר, בסדר, אמנם בטל, אבל בכל זאת, יש לך קבוצה מעורבת, מה חסר? יש קבוצה מעורבת, עכשיו אתה רוצה לדעת מה הסטטוס של איבר רנדומי בתוך הקבוצה, מדוע שלא נאמר כל קבוע כמחצה מחצה דמי? התשובה היא שזה לא כך. ברגע שאני אומר ביטול, אז אין לי קבוצה מעורבת. אחד מהתנאים הרלוונטיים פשוט לא שייך. מדוע? מכיוון, כפי שהראש אומר, האיסור נעשה כהתר. ברגע שיש לי חד בתרי בטל, זה לא שאני אומר, כן, הוא נמצא שם, אבל מכיוון שהרוב זה, אז תאכל שניים מתוך השלוש. הראש, בניגוד לתוספות ריד והרשב"א, הראש אומר, לא. אתה יכול לאכול את כל השלושה, את כל שלוש החתיכות אפשר לאכול, ולא רק זה, ולא רק שאפשר לאכול את כל השלוש,
אלא גם אם תיקח את הבשר הזה, את השלוש החתיכות האלה, ותכניסו אותו לבלנדר, אוקיי? ועכשיו, מה יש? עכשיו יש נוזל, לח בלח, אוקיי? לח בלח, מה דינו? כמה אני צריך בשביל ביטול? 60, אוקיי? האם יש לי כאן 60 לביטול? אין לי כאן 60 לביטול, אני יודע בדיוק כמה יש לי, יש לי שליש, נכון? אז לכאורה זה לא צריך להיות בטל, מכיוון שיש לי שליש כאן שהוא לא קשר. אבל מה, בכל זאת, הראש אומר, אפשר לשתות את זה. אפשר לשתות את הנוזל הזה של מדוע? מדוע? פשוט מאוד. כי ברגע שאני אומר אחד בתרי בטל, אחד הזה כאילו לא קיים. הוא כאילו לא קיים. ומכיוון שהוא לא קיים, אז לכן אחרי ביטול אי אפשר לומר קבוע. כי קבוע חל רק על קבוצה מעורבת, ומבחינתנו אחרי ביטול אין לנו כאן קבוצה מעורבת. טוב, כן? גם לרב, שאם אני מכניס חתיכה אחד אחד לקבוצה של השלוש, הם לא יבטלו, נכון? לפי דעת הראש, זה צריך להיות ש... בסדר. אוקיי, זה פחות או יותר כל העניין. אם יש לכם שאלות, אני אשמח מאוד לענות על שאלות. כן. אוקיי, אז כפי שאני אמרתי, איבר מבודד שהאיבר הזה הוא כבר אפשר להצביע עליו בנפרד משאר האיברים בקבוצה בשנייה שלפני לידת הספק. כך למשל, אני מצאתי את הבשר ברחוב, אז הוא מבודד. כשאני קניתי את הבשר, אני נכנסתי לחנות השנייה שלפני לידת הספק, מבחינתי לידת הספק זה כשנכנסתי לחנות, רגע לפני זה הבשר הזה או החנות הזאת, חנות רנדומית לחלוטין. פשוט אין שום הבדל בין החנות הזאת לבין כל שאר החנויות. הבשר הזה שמושלך ברחוב, הוא באמת מבודד, הוא שונה מכל הבשר מסביב. הוא נמצא כאן, אפשר לדבר עליו כחתיכה ספציפית. אבל לפני שאני נכנסתי לחנות, החנות שבפועל נכנסתי אליו הוא לא שונה בכלל מכל שאר החנויות. אני נכנסתי לחנות רנדומית. החמץ כנ"ל. החמץ, יש לי כאן 10 ציבורים, אוקיי? ש9 מהם מצה ואחד מהם חמץ, ואין שום הבדל בין אחד לשני. נכנס עכבר ולקח מאחד מהם. כאשר אני מניח כאן, זו נקודה רגישה, אני מניח כפי שתוספות מציין, שאני ראיתי שעכבר לקח מהזה. אני ראיתי את העכבר לוקח, אני פשוט לא יכולתי לראות ממה הוא לקח, מחמץ ומצה. לידת הספק זה כשראיתי את העכבר לוקח מהציבורין, אחרת זה באמת פרש, כאילו מצאתי, אוקיי? ואז אם כן, רגע שלפני לידת הספק, יש ציבורים כאן, אף אחד מהם לא שונה מהשני, זו סימטריה מלאה. בניגוד לכך, אם אני מצאתי פיסה ברחוב, אוקיי, או לא מצאתי, אני ראיתי עכבר לוקח פיסה מרחוב, שאני יודע, בא מהקבוצות האלה, אבל הוא עכשיו נמצא כאן, אז לידת הספק זה שראיתי את העכבר לוקח את זה מכאן, אוקיי, מקום מבודד. אז באותו רגע הוא כבר מבודד, בסדר? כן. אני, כפי שאני אמרתי בהתחלה, אינני טוען כאן שכל העניין הזה כל כך מובן מאליו, כשאילו הייתי ממציא את הכללים, זה מה שהייתי ממציא. אבל זה הסבר מספיק טוב לתאר את מה שאני כבר מצאתי בש"ס. כן? תודה רבה לכם.